ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך 7 איש ואשתו, ומן הבהמה אשר לא טהורה היא 2 איש ואשתו. גם מעוף השמים 7 זכר ונקבה לחיות זרע על פני כל הארץ. כי לימים עוד 7 אנוכי ממטיר על הארץ 40 יום ו40 לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו אדוני. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי המבול, מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. 2 באו אל נוח אל התיבה זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים את נוח. ויהי ל7 הימים ומי המבול היו על הארץ. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב17 יום לחודש, ביום הזה נפקעו כל מעיינות תהום רבה, וארובות השמים נפתחו. ויהי הגשם על הארץ 40 יום ו40 לילה. בעצם היום הזה בא נוח ושם וחם ויפת בני נוח ואשת נוח ו3 נשי בניו איתם אל התיבה, המה וכל החיה למינה, וכל הבהמה למינה, וכל הרמס הרומס על הארץ למינהו, וכל העוף למינהו, כל ציפור כל כנף. ויבואו אל נוח אל התיבה 2 מכל הבשר אשר בו רוח חיים, והבאים זכר ונקבה מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים, ויסגור אדוני בעדו. ויהי המבול 40 יום על הארץ, וירבו המים, ויישאו את התיבה, ותרום מעל הארץ. ויגברו המים, וירבו מאוד על הארץ, ותלך התיבה על פני המים. והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויכוסו כל ההרים הגבוהים אשר תחת כל השמים. 15 אמה מלמעלה גברו המים, ויכוסו ההרים. ויגבע כל בשר הרומס על הארץ, בעוף ובבהמה ובחיה, ובכל השרץ השורץ על הארץ, וכל האדם. כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, מכל אשר בחרבה מתו. וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמים, וימחו מן הארץ, וישאר אך נוח, ואשר איתו בתיבה, ויגברו המים על הארץ 50 ומאת יום.